اسبينا انا نتخيل. كان טוב, שלום לכולם. וואו, אני רואה שאנחנו הרבה במפגש הראשון שלנו במועדון. שמי קריסטינה פוליצר, ותודה שהצטרפתם. אני ממש לא שמחה לראות אתכם פה, כאן, בזום. שמחה לראות באופן כללי, אבל שומעים? כן, מצוין. אוקיי. כי היום היינו אמורים להיפגש בצפת בחצר המוזיאון, לפיקניק חברתי, לפסטיבל הרצל, שאתם בטח יותר מכירים ממני. רצינו לחדש את המסורת ולערוך שם בעצם פסטיבל עם אוכל ואומנות וכנס ומפגש חברתי, שהנושא של הפסטיבל היה אמור להיות העלייה שלנו, סיפורי העלייה של יהודים מהונגריה בין השנים 1990 ו-2010. וכשהתחלנו לאסוף חומר לפסטיבל, ביקשנו מאנשים שהם רלוונטיים לתקופה הזאת, לשלוח לנו את הסיפורים שלהם, או בכתב, או בצילומים, או בסרטים, וגם הכנו שאלון שיכול לשמש למחקר סוציולוגי בהמשך, ובאמת קיבלנו הרבה חומר, שהתברר שאנחנו לא יכולים לערוך את הפסטיבל הזה ולעשות את זה כמו שתוכנן, כמו את הכל כרגע, הבנו את זה לזום, שלפחות נתחיל ונראה מה אספנו, מה התכנון שלנו. אז זה מה שיהיה בעצם התוכנית של היום, הסיפור של העלייה שלנו. קודם אני אבקש מרון לוסטיג, שהוא מנהל המוזיאון, שהוא גם יציג את המוזיאון מי שלא מכיר, ובעצם איך הפרויקט שלנו על העלייה יכול להשתלב בחומרים ובפועלו של המוזיאון. אחר כך אנחנו נציג לכם סרט שהכנו מהחומרים שקיבלנו עד עכשיו. אם יהיה צורך אני אדבר שוב ונסביר לכם יותר בפרטים על הפרויקט. וכדי להדגים את הפרויקט של הסיפור, שירי ז'וז'ה העיתונאית תדבר עם ארווין לנדר, שהיא אחד מהעולים של התקופה הזאת. ואם יישאר לנו זמן, אז אנחנו גם נדבר ואפשר לשאול שאלות ולשוחח. אז בבקשה, רוני, עכשיו אתה. אוקיי, ערב טוב לכולם. אני קוראים רוני לוסטיג, אני מנהל את המוזיאון למורשת היהדות דוברת הונגרית בצפת. לפני 30 שנה קרו כמה דברים. קודם כל היו שינויים מרחיקי לכת בהונגריה, שהפכו את הקערה על פיה. המבנה הפוליטי השתנה בתוך זמן קצר, וכך גם המבנה החברתי. ובאותה תקופה חודשו היחסים הדיפלומטיים בין ישראל להונגריה. שני הדברים האלה יצרו את הרקע ואת הנסיבות לחשב מהלך עבור צעירים יהודים שחיו באותה תקופה בהונגריה ולחשוב מה עומד? אני אחזור ל-1990, בה קורים דברים דרמטיים בהונגריה, דברים שמניעים את הגלגלים אצל רבים מצעירי יהודי הונגריה, ורבים מחשבים מהלך באשר לעתידם בהונגריה, ואחת מהאופציות שנבחנות זה כמובן למצוא אלטרנטיבה, ואחת מהאלטרנטיבות המיידיות ואולי ברורות מאליהן הייתה לעלות לישראל. באותה שנה גם קם המוזיאון שלנו. ב-1990 קם המוזיאון שלנו. אלא שב-1990 אנחנו היינו עסוקים בתיעוד ובאיסוף חומרים של בני דורות קודמים, אלה שהגיעו ארצה בגלי העלייה הקודמים. אני אדבר באופן סכמטי, אני הייתי אומר שיש כמה גלים שאפשר לאפיין אותם, אחד לפני טרום הקמת המדינה,
השני מיד לאחר השואה, והשלישי כמובן לאחר המרד, או נקרא לזה ניסיון המרד, ב-1956. אלה היו שלושה גלים משמעותיים, וכמוזיאון אנחנו עסקנו במשך השנים בתיעוד גלי העלייה האלה, ובחנו את הקשר בין יהודי הונגריה לארץ ישראל, אספנו הרבה חומרים, ואפשר להגיד שרוב החומרים שלנו התייחסו לתקופות האלה. במהלך ה-30 שנה האחרונות, אותה חבורה שהגיעה בהונגריה, אחרי שנות ה-90, בעצם נטעו שורשים חדשים בישראל, ובעצם יצקו תוכן חדש למהות דור בין ימינו. אתם יודעים שהיום במושגים של, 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 של הזמנים שלנו, דור נחשב בסדר גודל של בין 25 ל-30 שנה. אז אפשר לומר שמ-1990 עד, אני הייתי מעריך את זה מעבר ל-2010, עד ימינו, יש לנו פה קבוצה שמגיעה ארצה משיקולים שונים מאלה שקדמו להם, שהגיעו אלינו קודם לכן, ובנקודת הזמן היום הם מביטים לאחור ובודקים בעצם מה קרה מאז הגיעם ארצה, ובעצם מתפתחות תובנות מעניינות ביותר, עד כדי כך שהחבורה מחליטה להתכנס, להיפגש ולהתחיל לתעד את סיפור עלייתם ארצה. בשלב מסוים הם יצרו איתנו קשר, ואנחנו ראינו בזה אך טבעי לשתף פעולה, ולמצוא מקום ופינה חמה לתיעוד, להנצחה ולהצגת הסיפור של בני הדור שידובר בהם היום. זאת יוזמה שורשית, אינטואיטיבית, של חברים למהלך, חברים שהזדהו עם עקרונות ואידיאלים די דומים, שהביאו את כולם לפחות או יותר אותה מסקנה להגיע ארצה. ההחלטות שלהם פה בארץ לבשו צורה ודמות שונה ומגוונת, לא כולם הלכו באותו תלם, אבל בהחלט אפשר לדבר על כולם כבני דור, שיש בהם הרבה מן המשותף. לאור היוזמה הזאת, המוזיאון שלנו, כמו שאמרה קריסטה קודם, אנחנו רצינו לארח את המפגש הראשון במסגרת הכנס שבדרך כלל קיימנו ככנס המסורתי שלנו, כנס יום הרצל, אבל לאור הנסיבות שנכפו עלינו עקב הקורונה, גם אנחנו לא יכולנו לממש את הרעיון הזה, אבל אני שומר לעצמי את ההזדמנות לעתיד הקרוב לעמוד מאחורי ההתחייבות של המוזיאון ולשמש אכסניה למפגש שכזה. אנחנו במוזיאון נשמח לאסוף כל חומר, מסמך, תצלום, קטעי וידאו או חפצים שנאספו במשך השנים מאז עלייתכם ארצה, בני הקבוצה שאנחנו נדבר בה היום. אנחנו נתעד אותה כקבוצה בפני עצמה במוזיאון שלנו, ובמידת האפשר נמצא גם פינה שבה נוכל להציג את הסיפור. אני בטוח שמקרב החבורה הזאת יש הרבה אנשים ונשים שהם עם הכישורים המתאימים ועם המוטיבציה הדרושה על מנת לחבור אלינו ולהבטיח שהמעמד שלנו יישא פרי והתצוגה תהיה מכובדת, ואנחנו נמשיך לעבוד, להוות עבורכם כמרכז תוכן משמעותי לכם ולבני הדור הצעיר ולכלל הציבור הישראלי שראוי שידע על סיפורה של הקבוצה הזאת. אחד מהרעיונות שיועלו פה בהמשך זה קיומו של מועדון פעיל שיפגש מדי פעם וייתן במה
לאותם סיפורים של חברי הקבוצה הזאת. להערכתי, בשלב הראשון אנחנו נמשיך להשתמש במדיום האינטרנטי, אבל מהר מאוד, מאוד היינו רוצים לעבור למפגשים פיזיים, חברתיים, במקומות שונים בארץ, ואני קורא לכולכם לשמור איתנו על קשר, ולהתעדכן איכן יתקיימו המפגשים הבאים, יתפרסמו תוכניות מתאימות לקראת קיומם של אותם מפגשים, ואם יש ביניכם אנשים שמכירים חברים שיעניין אותם להצטרף לקבוצה, הן כמאזינים, אבל יותר מכך, גם כחברים לעשייה של בני הדור הזה, זאת ההזדמנות להעביר את המסר ולגייס כמה שיותר אנשים אלינו, על מנת שהפרויקט הזה יתמשך, ינצל את המומנטום שבו אנחנו מצויים, ואנחנו במוזיאון נעמוד לרשות הפרויקט הזה, על מנת לייצר מזה תוכן משמעותי לקהל הרחב ולבני הקהילות שאנחנו אמונים עליהם, בני הקהילה הדוברת הונגרית. אני מחזיר את הדיבור לקריסטינה, בבקשה. תודה רבה. אז בואו נראה את הסרט שהכינה ז'וז'ה שירים. הסרט הקצר בעצם כבר מתבסס על חומרים ששלחו לנו מי שרצה להשתתף בתוכנית, ותראו את זה, זה מאוד נחמד, ומקווה שגם יסביר עוד יותר את התוכן של הפרויקט. אז רק סבלנות. בבקשה, מי מעלה את הסרט? Projektünk, a Mi Aliánk, az 1990 és 2010 között Magyarországról aliázóknak állít emléket az első szervezett diákcsoportok érkezésének 30. évfordulóján. Kik is vagyunk, miért jöttünk, miért maradtunk, mi lett velünk Izraelben? Sokan elküldték magyarul vagy héberül a történetüket, sokan fényképet is küldtek, és várjuk az újabbakat, mert a magyar nyelvterület zsidó örökségének Cvati Múzeuma felkarolta a projektet és megőrzi emlékeinket a jövő számára. Eddig mit tudtuk meg tőletek, rólatok? Sokan éppen hogy a kamaszkor végén jártak, amikor tanulni jöttek a Tel Avivi, a Jeruzsálemi, a Haifai Egyetemre, vagy Karmelbe, az Old Braude műszaki főiskolára. Még önmagukat keresték, és otthonról, a szocializmus éveiből nem nagyon hoztak magukkal sem zsidó identitást, sem cionista elszántságot. Inkább a kalandvágy és a sorsszerű véletlen sodorta őket Izraelben. Ha van egyáltalán véletlen. Az első években érkezett csoportokból legtöbben idővel visszatértek Magyarországra, de máig kapcsolatot tartanak Izraellel, zsidóságukat szabadabban merik vállalni. Akár maradtak, akár elmentek, az izraeli tanulmányi években kinyílt számukra a világ, idegen nyelveket tanultak, megismerkedtek a világ minden részéről érkező olékkal, és ők maguk is a nagyvilág emberei lettek, többé senki sem süthette rájuk a provincializmus bélyegét. Vannak, akik Magyarországon megismert izraeli férjek vagy feleségek oldalán aliáztak. Számukra könnyebb volt a beilleszkedés, mert rögtön családra találtak, és nem kellett végig kínlódniuk az újonnan érkezők megélhetést, helyet, társasági, baráti kapcsolatokat kereső, országot felfedező rögös útján. Sokan fiatal felnőttként jöttünk, egyedül vagy párban. Többen félbehagyták Magyarországon kezdődő pályájukat, hogy feladva a régi kapcsolatokat és az anyanyelvet, mindent újra kezdjenek. Vannak közöttünk néhányan, akik vallásosak lettek, vagy a vallásos életmód miatt jöttek Izraelbe. Őket segítette a jól szervezett vallási intézményrendszer, de nem volt könnyű dolguk, hiszen saját útjukat, vallásos zsidó identitásukat szinte kivétel nélkül vallástalan családokból indulva keresték. És nem csak hazát, hanem életmódot, világnézetet is váltottak. Bárhonnan jöttünk, bármilyen utat jártunk be, eltelt több évtized, és letelepettünk Izraelben. Ebben az országban van az otthonunk. Itt születtek a gyerekeink. Itt küzdünk naponta a megélhetésért.
szüntelenül és hevesen vitatkozunk az egészségügyi rendszerről, az iskolákról, a politika szereplőiről. Mert két zsidó itt is három zsinagógát épít azért, hogy a harmadikba besetegye a lábát. Itt fázunk telente a mediterrán éghajlaton sokkal jobban, mint Magyarországon. Itt tanultunk meg autót vezetni, mert a tömegközlekedés megbízhatatlan, és ma már héberül, vagyis arabul káromkodunk, ha jobbra indexel és balra fordul előttünk egy autó. Izraeliek lettünk. És ma már szerint nosztalgiával emlékezünk a másik, a régi, a magyar életünkre, és a beilleszkedés nehézségeire. Már a múltunk is ide köt. תודה רבה. ראיתי שיש כאלה שלוש עמותות, בכל מקרה אפשר לראות אם מישהו רוצה עוד פעם, הסתכל יותר, מצא שם מישהו שמוכר, ושוב לראות את הסרט באתר יוטיוב של ישראל אינפו. ופה אני קצת רוצה להראות לכם, אנחנו השותפים ביחד עם המוזיאון בפרויקט הזה, עם האתר שלנו, שקוראים לו ישראל אינפו, שזה בעצם אתר של... שמפעילים ויוצרים אותו עולים מהונגריה, עולים ותיקים וגם חדשים, חלקם באמת מהתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה משנות ה-90, יש גם חדשים, כותבים את האתר הזה בהונגרית, אבל הנושא זה ישראל, וכבר עד עכשיו היו סיפורים שמן הסתם שהיו קשורים לעלייה, ובעצם האתר הזה בינתיים בהונגרית, ואולי בהמשך גם בעברית, זה עוד פלטפורמה ליד המוזיאון לפרסם את הסיפורים האלה, להראות את זה לכמה שיותר קוראים, שלא צריך בשביל זה כמובן להגיע לשום מקום, העיתון הזה מתפרסם באינטרנט, ואנחנו כל יום מעלים מאמרים בעצם, ויש לנו המון קוראים, בעיקר מהונגריה, עשרות אלפי קוראים בחודש, וככה גם מקווים ומצפים שהסיפורים האלה יגיעו גם לכמה שיותר אנשים, וככה נוכל להראות את התקופה הזאת ואת החיים שלנו בישראל דרך הסיפורים האלה. אז זה בעצם פחות או יותר התפקיד שלנו פה בישראל אינפו. ועכשיו בואו נשמע את הסיפור... דרך רעיון שזה גם אחד, מה שעוד רציתי, סליחה, עוד לחזור לפרויקט שאיזה מטרות יש לנו. אז רוני סיפר על זה שזה בעצם יהפוך לחומר במוזיאון. סיפרתי בהתחלה שאספנו דרך שאלון, שהכנו שאלון שהוא כמה שיותר אנשים יענו מהתקופה הזאת, אז זה יכול להפוך בעצם לבסיס למחקר יותר מדעי מחקרי. בתחום הסוציולוגיה. הסיפורים כמובן יהיו באתר של ישראל אינפו וגם אולי בהמשך בצורה של ספר, אם זה, אם באמת יהיו לנו סיפורים מעניינים וטובים ונוכל לערוך את זה בצורה מקצועית. יכול להיות בסיס גם לכנס וזה גם אחד המטרות שלנו שיהיה בהמשך. אולי גם לסרט, אז יש לנו, אנחנו ממשיכים לאסוף, וכמו שרוני אמר, מבקשים גם שישלחו למי שיש קשרים, ועוד להפיץ את בעצם את הפרויקט הזה ברבים. ועכשיו, אחד הצורות שאנחנו אוספים את הסיפורים, זה גם במסגרת רעיון, שעכשיו תערוך ז'וז'ה, שירי. בבקשה. אוקיי, אז ערב טוב לכולם. נעים מאוד, ואני לא רואה כל כך את ארווין. אני כאן. אתה פה. אוקיי. לא, שהוא ידבר אז הוא יקפוץ לך, כן. השאלה הראשונה כמובן, מה הביא אותך לפה? איך החלטת לעלות לארץ ולמה וכמה ומתי? ואיך זה התחיל? איך זה התחיל? אז ערב טוב לכולם, אני קודם כל לא התכוננתי לקהל כזה גדול, חשבתי שזה 3-4 אנשים ישמעו אותי, אז אני קצת מתרגש. אני רואה פה גם חברים שמזמן לא ראיתי, אני לא אציין עכשיו את כולם, אבל שלום לכולם וערב טוב. אז לשאלתך, מאיפה להתחיל, מהגן או מהבית ספר?
מתי הגיעה הנקודה בהונגריה שאתה אמרת, יאללה, אני אלך לישראל? אם היה נקודה כזו. כן, היה ולא היה, כי בעצם אני מגיל, בערך מההתחלה של התיכון, בערך מגיל 14, התחלתי יותר להתחבר, קצת לפני זה, אבל מגיל 14 כבר באופן עצמאי התחלתי יותר להתחבר למסורת וליהדות, הייתי הולך לרבי קייבזר אז, איפה שפרופסור שייבר ניסה לרכז את החבר'ה הצעירים, ובעצם משם התחיל הסיפור, אבל כמו כל, או לא כמו כל ילד, אבל כמו שאני הייתי אז, ילד פחדן ומזרח אירופאי כזה, שרק מנסה לחלום על איזשהו משהו, לא בדיוק יעזתי לחשוב על זה, שאני באמת אעזוב את הונגריה ואני אגיע לישראל, למרות שמבחינת הרקע ומבחינת מה שהיה שם היה מאוד ציוני, בעיקר ג'ורי, מי שהכיר את קרמנגר, מי שהכיר את ג'ורי, הוא יודע שהיה מאוד ציוני, שייבר אולי קצת פחות, תמיד הוא אמר שתלך לישראל, יגידו לך שאתה הונגרי, תצא מחוץ לבית כנסת, יגידו לך שאתה יהודי, פה אתה בבית, אתה יהודי ואתה בינינו. אז הוא לא היה בדיוק בגישה הציונית. ובעצם מה שקרה שאחרי התיכון שלא התקבלתי לאוניברסיטה, אז בא איזשהו רעיון מאימא שלי, ואם תשאלו אותה אז היא בטח תגיד שהיא שלחה אותי כי חלוץ לישראל, בעצם אז הגעתי לכאן. כשהגעתי ב-90 לישראל, ליוו אותי חברים טובים מהתיכון לשדה, ואחת הבנות, אחת החברות הטובות, התחילה לבכות ואמרה, אתה לא חוזר. אמרתי, מה, את מדברת שטויות, אני עוד שנה אני חוזר. זאת אומרת, לא היה לי בראש באמת איזושהי תמונה ברורה שאני הולך להישאר פה, למרות שהיה את כל הרקע, כמו שאני אומר, של ציונות. ושהגעתי בסוף יולי 90, מלחמת המפרץ הראשונה, ינואר 91, בערך 50... אז זה? אחרי כמה חודשים ישר אמצע מלחמה. כן, כן, אמצע מלחמה, בטח מהקבוצה של 60 חבר'ה שהגיעו, אני חושב ש-55 חזרו, רצו בחזרה להונגריה, ואני פשוט נכנסתי למשרד הפנים, ואמרתי שהנה זה התעודת, אז היה תושב הרעי, לא תעודת עולה, מה שקיבלתי, אני רוצה בבקשה את התעודת זהות שלי. זאת אומרת, בעצם ברגע שהתחילה המלחמה, ברגע שמלחמה, זה מלחמה, אבל זה לא כמו מלחמות אחרות, אז פתאום היה לי נורא ברור שאני המקום שלי פה. כמובן עברתי כמה דברים בדרך עוד עד שהגעתי לכאן, לשם. הגעתי לירושלים, מאוד התחברתי לירושלים, מאוד משך אותי כל האווירה וכל האנרגיות של ירושלים, ובעצם... היית באוניברסיטה העברית. כן, עשית מכינה. עשית מכינה? ואז מה קרה אחרי המכינה? ואחר כך, אני תמיד הייתי קשור לחקלאות ולביולוגיה, והחלום שלי היה להיות אגרונום, אבל איכשהו במכינה לא בדיוק הסתדרו כל הציונים, אז התחלתי ללמוד אז בחיפה, היסטוריה של ארץ ישראל והיסטוריה, לא זוכר כבר בדיוק מה זה היה, אחרי שנה של לימוד עברית, מהר מאוד הבנתי שאת התלמוד אני לא אבין ולא ייקח לי קצת זמן עד שאני אבין על מה מדובר, ועזבתי את האוניברסיטה, היו קצת הרפתקאות, כל מיני חלומות, עבדתי במוסך, עבדתי בתל אביב, אצל יהודית על הגג, במסעדה ההונגרית, מי שיודע היה למעלה, על הגג היה המסעדה, וזהו, בסוף התגייסתי, אז ככה איפס אותי בחזרה, ואחרי הצבא התחלתי את הלימודים, וסיימתי, היום אני אגרונום, אז בסופו של דבר החלום התגשם. אז היית 3 שנים בצבא? לא, שנה וחצי. ואיך זה היה? זה ממש לא טיפוסי, שבחור הונגרי נכנס לצבא בישראל. בעצם...
כשהתגייסתי, אז אז בזמנו היה בבקום כל מיני הדגמות כאלה של כל מיני יחידות, ניסו למשוך את האנשים, כמובן לא יכולתי להגיע ליחידות מובחרות, ולא רציתי בהתחלה לחיל הים, הגעתי לחיל הים, חייכו אליי יפה, אמרו, כן בחור צעיר, אתה יכול להמשיך ללכת לגבעתי או לגולני, ואז אני בעצם לא יודע למה, בעצם אני יודע למה, כי אצל גבעתי היה איזה ג'יפ יפה בפינה, ואמרתי, זה בדיוק מתאים לי להיות בצבא על ג'יפ. כמובן מיותר לציין שכל השירות שלי, וגם אחר כך במילואים, אולי פעם אחת עליתי על ג'יפ, כל השאר רק רצתי אחרי הג'יפ ואכלתי את האבק. ובעצם ההתחברות הסופית, הייתי אומר, לישראל ולקשר הכי חזק היה באמת בצבא, שאתה, זה כור היתוך, אתה עם כל האנשים מכל מיני מקומות, מכל מיני... אני אף פעם לא הבנתי את הנושא של העדות, שמה הוא תימני, הוא מרוקאי, הוא אף פעם לא התחבר לי, תמיד זה היה אנשים שמסביבי, ואף פעם לא ידעתי, אנשים שאלו, רגע, והוא מרוקאי, אמרתי, לא יודע, מה, אין לי מושג, כאילו, אני לא, באמת זה כור היתוך של, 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 של תלויות ושל מנטליות, ושם הייתה התחברות סופית, אחרי שבוע שאנחנו בטירונות, עומד שם מולנו איזה בחור עם כובע עד הצוואר ומתחיל לקשקש משהו בעברית, שכמובן אני לא מבין כלום, ואני רק קולט שדוחפים אותי שקדימה, קדימה, תתחיל לרוץ. ואז התחילו הקאדרים של הערב, וככה לאט לאט התחברתי ו... טוב, שומעים? כן. אוקיי, אז שאלתי שמפינה קרקלית, איך יכולת לממן את הלימודים? כי זה לא פשוט גם לישראלים שנולדו פה ויש להם רקע כלכלי הרבה יותר מבוסס. אז מה שהיה שעולים שהגיעו קיבלו מימון של 3 שנים, אם אני לא טועה, או 2 מהסוכנות. אז שנה אחת הלכה עם המכינה, ואז עוד 2 היה לי, למדתי ברחובות, באוניברסיטה העברית, בפקולטה לחקלאות. ואז ככה רק את השנה האחרונה היה צריך לשלם, שכבר אז עבדתי, התחתנתי, נולדו ילדים, ומשם המסלול כבר מוכר. יש לי שאלה, אני שמעתי שאתה האחרון שראה את גבריאל הירשברג, הוא בחור שנרצח בעיר עתיקה, גם מהעלייה שלנו. אתה יכול לספר על זה? כן, אישו היה בחבורה שהגיעה איתי לירושלים. עכשיו אני לא זוכר אם הוא הגיע בדיוק ביולי איתנו או שכמה חודשים אחרינו, אבל היה בחבורה הזאת של דוריין יונדרש, אישו, בולו, זה 3 חבר'ה שחזרו בתשובה או כבר בהונגריה או בישראל. הוא התגייס, הוא היה בצנחנים. אם אני לא טועה, כן, הוא היה בצנחנים, וכשהשתחרר, אני אחרי הצבא התחלתי לעבוד בעיר העתיקה בירושלים. כן, אז תספר את היום הזה שפגשת אותו, ובאותו יום הוא... אז שוב, אנחנו נפגשנו אחר כך בעיר העתיקה, אני עבדתי שם בתור מאבטח בקבוצה של חבר'ה שהם... עטרת כהנים, מי שמכיר יודע מה הם עושים, עכשיו לא ניכנס לזה, אבל אישו בתור בחור ישיבה, ואחרי השחרור התחיל ללמוד שם בישיבה, שהיה בעיר העתיקה. ויצא לנו איזה שבועיים לפני שהוא נרצח לדבר, הם קיבלו איזו דירה חדשה ממש באמצע של הרוב המוסלמי, כדי... להרגיל את האוכלוסייה המקומית שיהודים נכנסים, ואחר כך היו מכניסים את המשפחות. והייתה לנו שיחה מאוד מעניינת על מה הוא מתכוון לעשות, מתכוון ללמוד, איך הוא רואה את החיים שלו. ובאותו יום שאני לא זוכרת ולא התכוננתי עכשיו, אני לא יודע להגיד לכם את התאריך המדויק, אבל הייתי שם במשמרת עד 11 בערב, והם חזרו מישיבה בסביבות 12,
וביקשו ליווי, הליווי לא הגיע, וזה היה נועל שמלווים אותם בלילה, ובעצם שהם חזרו, הלכו לאותה דירה שגרו בה, בפינה חיכו להם במחבלים, ופשוט רוקנו אליהם מחסנית. אני חושב שהישהו נהרג במקום, הבחור שהיה איתו עוד הספיק לרוץ בחזרה למוקד, איזה כמה מאות מטרים, כנראה מרוב האדרנלין עם כדורים ברגל, אני לא יודע מה עלה בגורלו, אני לא יודע אם הוא נשאר בחיים או לא, את זה אני יודע שישהו נהרג במקום. שתי מילים, אתה סיימת שאתה התחתנת ונולדו ילדים, אבל בטח זה היה סיפור יותר ארוך ויותר מעניין. האמת שאני חייב להגיד שחשבתי הרבה על הנושא הזה, גם מה שקריסטינה אמרה ומה שגם רוני אמר, ולא רוצה לפתוח עכשיו את הדיון, כי זה בטח דיון ארוך ופילוסופי, אבל אני קצת מבולבל בנושא של סיפור, זאת אומרת, הסיפור שלי וההיסטוריה. כלומר, עכשיו אני יכול פה לשבת, ואת מי שזה מעניין, אני אספר את הסיפור, מי שזה לא מעניין, הוא לא יקשיב, אבל איפה אנחנו שמים את עצמנו, ואולי זה איזשהו משהו שכן צריך לתת את הדעת על זה, או צריך לחשוב על זה, שזה מלא סיפורים, ואז מה? שאלתי את הילדים שלי גם, איפה הגבול בין היסטוריה וסיפורים? שאני מספר להם סיפור נגיד על הונגריה, ועל השלטון, ומה זה היה קומוניזם, ואיך גרנו וחיינו, אני עוד בקצה עוד הרגשתי את זה קצת. בשבילם זה סיפור של אבא, ואולי טיפה היסטוריה. אבל שאני מספר עכשיו את הסיפור שלי, איך הילדים שלי נולדו, זה הסיפור שלי, זה החיים שלי פה. איפה זה שם את ה... את מבינה את השאלה? הבנתי, אוקיי. אז בוא נשאיר את הפרטיות שלך, אבל אפשר... לא, אין לי בעיה, אבל... עם הילדים דוברי הונגרית? הסיפור שלך לבד לא, אבל לסיפור של עשרות או אפילו מאות סיפורים, בסופו של דבר, יש בהם גם במשותף, וגם בפני משהו שבסופו של דבר מספר סיפור אחד, שזה... כן, לדעתי כל מוזיאון זה ככה, אני לא רוצה להתערב, לא מבינה במוזיאולוגיה, אבל בסופו של דבר מהחפצים ומהסיפורים ומהמכתבים ומהבגדים, אז מה היית נותן למוזיאון אתה, באופן אישי, איזה חפץ או... הכי אישי זה הכי פוליטי, איך שאומרים הפמיניזם. כאילו, מי מרקד במטבח את הכלים, זה גם פוליטיקה. וגם הסיפור שלך, אני חושבת, באותו מובן, היסטוריה גם. ולמשל, אני רואה בסיפור שלך, שאשתך לא מהעדה ההונגרית, אלא אם אני הבנתי פרסיה, הייתה? אז זה מאוד טיפוסי, אני חושבת, לכל הדור שהגיע, אנחנו, העלייה שלנו. כי בדרך כלל הגענו די לבד. ומישהו שהגיע לבד, אנחנו לא היינו קבוצה כמו הרוסים שהגיעו במיליונים. וכולנו ממש, זה היה הדרך שלנו יותר להיכנס לחברה הישראלית, אני חושבת. מה אתה חושב על זה? כן, זה, אני חושב שנכון, לי יש איזה תובנות קצת אולי שונות ומשונות על הדבר הזה, כי אני מסתכל רק על הקבוצה שלנו, זאת אומרת, מי שנשאר מהקבוצה או מהאנשים שאני מכיר, הרבה מאוד, לא רוצה להגיד אחוזים, אבל הרבה מאוד חבר'ה, לא משנה, בנים או בנות, התחתנו עם, וסליחה שאני מעלה את זה כאן למי שזה נקודה רגישה, התחתנו למעשה עם עדות המזרח, מה שנקרא, ובעיניי זה מעיד על שני דברים. אחד, הדור שלנו בהונגריה לא ידע בכלל מה זה ספרדי ואשכנזי. דבר שני, שמנטלית, במנטליות, אני חושב שההתנהגות והתרבות ההונגרית הרבה יותר חמה והרבה יותר מתאימה למה שהעדות המזרח קוראים ווזבוזים עקרים, ואני תמיד אמרתי על מה אתם מדברים, כי אני חושב שגם, זאת אומרת, זה יכול להיות ויכוח, אני לא רוצה לפתוח ויכוח, אני אומר את העמדה שלי, וזה קרה באחוזים מאוד גבוהים. בסוגריים גם התגרשו הרבה מאוד, ביניהם גם אני בסופו של דבר, כי בלי להיכנס עוד פעם ליותר מדי ניתוחים, אני חושב שבסוף, בסוף, בסוף, יש איזשהו הבדל תרבותי שעולה על הכל.
במידה כזו או אחרת. אני לא אומר שזה מתכון לגירושים, אבל אני חושב שיש גם איזשהו משהו קטן שבסוף אתה לא יכול לצאת לגמרי ממך איך שגדלת ובמה שגדלת, וזה גם בחיים שלנו כאן, אני חושב שזה משהו שאנחנו חווים יום-יום, ואני כמה שאני חושב שאני בבית כאן ומרגיש בבית ולא הייתי רוצה להיות במקום אחר, יש רגעים ויש ימים שאני אומר, וואלה, נכון. מה קורה? זה לא מה ש, זאת אומרת, זה לא מה שאני באמת, או זה לא מה שבאמת מה ש, על מה שגדלתי, ואני עוד הגעתי יחסית בחור צעיר, בן 21, זאת אומרת, כן ספקתי את התרבות בהונגריה, אבל מצד שני גם חוויתי פה מספיק דברים כדי להיות ישראלי. אז זהו, שאלה האחרונה שלי, אם אתה אומר ש... ישראליות. מה הישראליות שלך? איך אתה היית מגדיר את זה? Okay. זאת אומרת, איפה שהילדים שלי, שם אני, ואיפה שהתרבות ובמה שהם גדלו, בסופו של דבר הם גדלו, כמה שהם דוברי הונגרית, כמה שאני כן נתתי להם את התרבות ואת הרקע, או את התרבות בסופו של דבר ההונגרית, הם נולדו פה והם שייכים לכאן והם מאוד מחוברים לישראל, וזה בעצם הכי ישראלי בי, זה הילדים. אני תמיד אומר שהילדים שלי הם הגרסה המשופרת שלי ושל כמובן של אמא שלהם, אבל זה אולי הדבר הכי ישראלי בי, זה מה שהייתי אומר. זה מה שטומי לפיד אמר מאוד דומה, התשובה שלו היה. אבל זה מדהים שאתה הגעת לאותו דבר. אוקיי, אז אני חושבת ש... לא יודעת, קריסטה, עכשיו אנחנו סיימנו, וכולם יכולים לשאול או... נשאל לנו, אם אני לא טועה, 2.5 דקות, אלא אם כן שוב ניכנס, אז בכיף, אם מישהו רוצה להציע... יש פה בצ'אט הרבה שאלות, קריסטה, אם את נכנסת. יש בצ'אט. בהונגרית, האמת שזה בעייתי, יכול להיות שנערוך מפגשים אחד בהונגרית, אחד בעברית, כך שגם אלה שלא יודעים, לא מבינים עברית, או שמצטרפים מהונגריה גם יוכלו ליהנות מזה, אבל אני חושבת שבשתי שפות זה לא ילך, בינתיים. מה עוד יש? איזה שאלה אני לא רואה? רחל רוצה להגיד משהו. כן, רחל. אני רוצה פשוט להציע עזרה, ותקבלו את זה או לא, זה עניינכם. אני מאוד מאוד, סליחה שאני אומרת את זה בעצמי, בקיאה בניהול זומים. אני יודעת איך להשתיק תוך כדי, אני יודעת איך לנהל את זה, ואני אשמח לתת לכם הדרכה של רבע שעה, ואתם יכולים לעשות את זה. בנוסף, יש לי חשבון עד 500 משתתפים ולא מוגבל בזמן. אני בכל הזדמנות שאתם צריכים, יכולה לארח אתכם באתר שלי, ללא כסף, מה שתרצו, דברו איתי ואני אעזור לכם. חבל שהמפגש נפגם, לא מתפספס, אבל נפגם בגלל הדברים האלה, ואני נכון. יכולה להקל עליכם. זה תודה, הכל. תודה, תודה. כן, תודה. אוקיי, אז נסכם. תודה רבה, שוב. באמת הרבה משתתפים, זה סימן לזה שאנחנו צריכים להמשיך, ואנחנו נשמח. בינתיים אפשר, ואנחנו נעלה את הסיפורים לישראל אינפו, ובמפגש הבא ניפגש ונעלה עוד מתנדבים, ותודה ארווין ש... רציתי לשאול שאלה. כן, רציתי... אפשר גם להתחבר, אם זה יתנתק, אפשר להתחבר מחדש, ורק אומר שכמו במועדון, אפשר גם להמשיך אחר כך לדבר, כאילו, איך שאנחנו רוצים. אם רוצים לשאול. כן, כן. טוב, אז בבקשה, אפשר... אני לא יודע אם כבר חזר. אני רק אומר שהמפגש הבא יהיה הרבה פחות עם הפרעות, אני יכול להבטיח, זו פעם הראשונה שאנחנו עושים ככה בעצמנו, אז אנחנו לוקחים כמובן את האופציה הזאת שאפשר יהיה לדבר לאורך זמן,
כאילו, הדברים, כן, לנהל את זה ביותר, צורה יותר טובה. מישהו רוצה לשאול שאלה? כן. האם בשנים האחרונות יש עלייה מהונגריה? לי לא ידוע באופן... רחל תענה על זה. אני יכולה להגיד שהוריי הגיעו לפני חודש. באמצע הקורונה הגיעו ו... בשעה טובה. בהצלחה. ויש עדיין קהילה גדולה בבודפשט או במקום אחר של יהודים? יש כמעט 100,000 יהודים בבודפשט. וואו. אם אני לא טועה. כאילו סדר גודל של עשרות אלפים. ועלייה כמובן יש. השאלה כמה אנשים באים וכמה נשארים. אז אני חושב שזה נע בין 50 ל... ל-100 בשנה, משהו כזה. רק בבודפשט או במקומות אחרים גם? אין רוב היהודים בבודפשט. אני מציע, סליחה רגע, אני מציע שאנחנו נקדיש את אחת הפגישות הבאות שלנו לנושא הזה, ואנחנו נוכל להגיש את זה בצורה יותר מסודרת. כן, להזמין מישהו, אם זה באמת נושא שמעניין, אז להזמין מישהו מהסוכנות שבאמת. אפשר יהיה לשלב את זה במסגרת אחת הפגישות של המועדון. ואולי ליצור קשרים שיכלו לעזור. אני רוצה להודות, היה מאוד מאוד מעניין. תודה רבה. תודה. כיף, מאוד שמחים. תודה רבה. אז תודה לכם. אם אין יותר שאלות, אז אנחנו ניפרד אולי עם ה... אנחנו נשמיע עוד פעם את ה... נראה את ה... ותודה לאנה, לא הצגנו אותה, שהיא בעצם מאחורי התוכנית, והיא... היא הפרויקטורית הראשית והיוזמת והכל. הרוח, הכוח והמוח, כן, אנה סלעי. אז תודה רבה. תודה. מודים לשמחה. חג שמח. כן, חג שמח. חג שמח.